מאמר של הרבש, הוא כותב שהרבש כותב ששמע את המאמר הזה עם בעל הסולם בסעודת שבת פרשת בהר וחוקותיי. מביא פה ציטוט פסוק מהתורה, מחומש דברים, שמדבר על מעשר שני. כתוב, וכי ירבה ממך הדרך, כי לא תאכל שאתו, כי ירחק ממך המקום וגומר, וצרת הכסף בידיך. אז קודם כל להבין קצת מה קורה פה בפשט של הפסוקים. מדובר על מצוות מעשר שני. מה זה מעשר שני? אדם, יש לו דגן, תירוש, יצהר, כן, שמן, יש לו דגן, צריך להפריש מזה כל מיני תרומות ומעשרות, תרומה גדולה וכולי, ויש גם מעשר שני שצריך להפריש. בשנים מסוימות, יש שנים שצריך להפריש מעשר עני, אבל העניין שאת המעשר שני, את האוכל הזה שהוא הפריש, הוא צריך לאכול אותו בקדושה ובטהרה, לעלות לירושלים ולאכול אותו. השאלה מה עושים במצב של אדם יש לו כמות מאוד מאוד גדולה וקשה לו לעלות את זה לירושלים, או שירושלים זה רחוק מאוד ממנו, או שאפילו זה לא כל כך רחוק, אבל יש לו כמות מאוד מאוד גדולה שקשה לו לעלות את כל האוכל הזה לירושלים. מה הוא יכול לעשות? אומרת התורה, מה שהוא יכול לעשות, וצרת הכסף בידיך. זאת אומרת, הוא צריך לקחת את אותו אוכל ולפדות אותו בכסף, זאת אומרת להמיר אותו לכסף. הכסף מקבל קדושה והאוכל יוצא לחולין. האוכל אחר כך אפשר לעשות אותו מה שרוצים, אבל את הכסף הזה שיש בו קדושה הוא צריך לעלות אותו לירושלים. זה נקרא וצרת הכסף בידיך, ועם הכסף הזה הוא צריך אחר כך לקנות אוכל ולאכול אותו, שזה כמו בחילה של מעשר שני, ולאכול אותו בקדושה וטהרה בירושלים. זה מצוות מעשר שני. עכשיו הפשט של הפסוק, הוא שואל כך, אומר, קודם כל ההסבר, וכי ירבה ממך הדרך, זאת אומרת, אם הדרך תהיה רבה ממך, תהיה רחוקה ממך, אתה רואה אותה כדבר מאוד מאוד רחוק, ירושלים זה רחוק ממך, או שיש לך הרבה הרבה תבועה, או דברים שאתה צריך למעשר שני כדי להביא את זה לירושלים, דגן, תירוש, יצר, אז אומר, ואז אתה יכול כאילו לפתות את זה בכסף. הוא פרש, למה הדרך כל כך רחוק? מטעם, זאת אומרת, מה זה הנקודה? אנחנו רוצים להבין את הפסוק הזה, את הרעיון הזה מבחינה פנימית. מה זה בא להדריך אותנו בבת השם? אנחנו יודעים שהתורה היא תורת אמת. ואמת, זה אמת אין בה טוב ורע. אין בה שקר ואמת. תורה היא תורת אמת. ואין בה זמן ומקום גם. אנחנו רוצים להבין את הדברים בצורה פנימית, מה זה אומר לנו בעבודת השם. אז אומר, למה הדרך כל כך רחוק? למה אדם מרגיש, שהדרך כל כך רחוקה ממנו? מטעם, כי לא יאכל שאתו. למה הוא מרגיש שירושלים זה כל כך רחוק ממנו, אותה שלמות? בגלל שהוא לא יכול לשאת את זה, משום שהוא לא יכול לישא את העול של תורה ומצוות. קשה לו לקיים תורה ומצוות, מבחינת כוונה, אפילו מבחינת מעשה. הוא לא מרגיש חשק, הוא לא מרגיש חשיבות לדבר, לקיום תורה ומצוות, ללכת בדרך השם. לכן הדרך נחשב לו לרחוק. אז הוא שואל עכשיו מבחינה, הוא שואל מבחינה פנימית, ברגע שאדם יש לו את אותו דרך השם, את אותה מטרה, אותה תכלית שאנחנו צריכים להגיע אליה. ואנחנו רואים שהרבה פעמים בדרך אנחנו מרגישים שזה קשה לנו, זה מסע, זה עול, זה משהו שאנחנו לא מצליחים תמיד לעמוד בו, אפילו מגיעים לייאוש. קשה לנו ללכת בדרך של תורה ומצוות. לפעמים היהודי מרגיש שזה קשה לו. קשה לו לכוון, קשה להיות מרוכז, לא כל מיני מחשבות זרות, מרגיש שהגאווה והנחיות משתלטים עליו. אז הוא רואה את הדרך כדרך רחוקה. מה עושים במצב כזה? וזה קורה לכולנו.
אז זה, זאת השאלה המרכזית פה, מה עושים במצב כזה? מה עושים כשאדם מרגיש שהדרך רחוקה, שיש מסע מאוד כבד שהוא צריך עכשיו, ויגיעה מאוד אולי שהוא צריך לעשות כדי לתקן אפילו משהו קטן בעצמו, להפסיק לכעוס, להפסיק לרדוף אחרי תאוות. אז אומר הרבש ככה, והעיצה לזה אומר הפסוק, וצרת הכסף בידיך, שעניין כסף הוא עניין כיסופין, שימשיך בחינת כיסופין בעבדות, שעל ידי החשק וההשתוקקות להשם, אזי יוכל לשאת עול התורה והמצוות. זאת אומרת, מה הוא יעשה? מה יעשה מישהו שאין לו חשק? אין לו כוח לשאת אותו מסע? אז אומר, הוא צריך כן להגיע למצב שיש לו כיסופים בעבודת השם. ברגע שיש לו כיסופים, יהיה לו השתוקקות, יהיה לו חשק והשתוקקות לעבודת השם, וזה הפתרון שהוא יוכל לפעול, לא להרגיש כל כך קושי והגיע. כי אומר הנביא, לא ביאגת יעקב, ככה אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לא ביאגת יעקב, אם אתה מתייגע ואתה מתאמץ, אתה מרגיש שזה ממש קשה לך, אז תדע לך שאתה לא באמת אוהב את האמת ופועל בקדושה. זה עדיין משהו שאתה עושה אותו מתוך איזה כורח, מתוך איזה כפייה עצמית, ואתה צריך להגיע למצב שאתה באמת אוהב ורוצה ונהנה לפעול את האמת, ללכת בדרך השם. אתה צריך להגיע למצב שיש לך כיסופים, יש לך כסף, יש לך השתוקקות. אז הרב שאל במאמר הזה, מה יעשה מי שאין לו חשק? מה יעשה מי שאין לו השתוקקות? אז כמובן שאנחנו צריכים ליצור לזה אווירה, ליצור לזה סביבה, וזה לא משהו שאפשר ללחוץ עליו ככה, ללחוץ על הכפתור ולהגיד, זהו, אני עכשיו מתחיל לאהוב ללמוד תורה, להתחיל לאהוב לפעול למען הכלל. צריך לפרגן לזה, צריך לשלם. כמובן שמגיע האור, צריך לוותר עליו כסיבת הפעולה. אבל צריך להגיע למצב על ידי כל הדברים האלה שאדם צריך ליצור לזה חשיבות וליצור לזה אווירה וסביבה עם חברים, עם רב של לימוד ולהיות את זה תמיד למודעות ולהתייגיע, ואז ממילא הוא יוכל להשתוקק ולאהוב את זה. אבל אדם חייב לדעת שהוא לא יכול לפעול את הדברים והוא לא יצליח גם אם הוא לא ידאג לזה. זאת הנקודה. פחות כרגע איך עושים את זה, אלא הנקודה היא שהוא חייב להגיע למצב שיהיה לו השתוקקות לזה, שיהיה לו הרגשת חשיבות. ואם הוא לא חושב על זה ולא מהרהר ולא עושה תוכניות ותחבולות איך להגיע לזה, אז פה מתחילה בעיה גדולה שהוא באמת ירגיש שהדרך מאוד מאוד רחוקה ממנו והמטרה מאוד מאוד רחוקה. להגיע לירושלים זה, הוא ירגיש זה, אי אפשר להגיע לשלמות חס ושלום, ובגלל שאין לו כיסופים לזה. אז זה פירוש אחד שאומר מה זה וצרת הכסף בידיך. הוא אומר שזה עניין של כיסופים, שצריך להמשיך כיסופים בעבדות. שהוא ייהנה להתייגע, שהוא ייהנה מהעבודה, שתהיה לו השתוקקות להמשיך להתאמן ולא לחפש רק את המנוחה הגופנית. אומר עוד פירוש, וגם כסף הוא עניין בושה. מה הקשר בין כסף לבושה? אז אומר הרבה, אומר בשם בעל הסולם, שכסף אכסיף מלשון בארמית זה עניין של התבייש. הפירוש של אכסיף זה התבייש, עניין של בושה. משום שבן אדם נברא למטרה להגדיל כבוד שמיים. גם בערבית זה בושה, לא? כן. משום שבן אדם נברא למטרה להגדיל כבוד שמיים. כמו שכתוב, ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. זאת אומרת, יש מטרה להגדיל כבוד שמיים, לא להגדיל את כבוד עצמנו. כי עניין תורה ומצוות בכלל הם דברים שאדם עושה כל עוד הוא לא תיקן את עצמו, כל עוד הוא לא באמת התייגע ופעל כדי להגיע למצב מתוקן, ללשמה. אז זה דברים שאדם עושה בכדי למצוא חן בעיניו יתברך. זאת המטרה האמיתית. כי טבעו של העבד הוא רוצה למצוא חן בעיני רבו, שיז ליבו של רבו עליו. אז זה המצב כבר מתוקן. שאדם הוא כמו עבד, שאתה רוצה למצוא חן בעיני רבו. הוא רוצה שליבו של רבו יהיה עליו, וכן כאן, שכל ריבוי הפעולות והחומרות שבן אדם יתייגע בהן, הם רק אמצעי שעל ידי זה ימצא חן בעיניו יתברך. מציאת חן, ואז תהיה לו המטרה הרצויה ממנו. אז זה המצב המתוקן, שאדם צריך להגיע למצב שהוא עושה נחת רוח להשם ומוצא חן בעיני השם. וכל מה שהוא פועל זה כדי להגיע לאותה מטרה שהוא ימצא חן בעיני השם, שהוא יגיע באמת לעשות מה שקודם כל בהתבטלות גמורה להשם יתברך.
שהוא מרגיש שכל כולו להשם יתברך. אבל בן אדם, וזה המצב המקולקל, הולך ועושה תורה ומצוות בכדי למצוא חן בעיני הבריות, חס ושלום, ועושה מצרכי שמיים בחינת אמצעי, במקום שזאת תהיה המטרה, במקום שצרכי שמיים, במקום שכבוד השם זאת תהיה המטרה, אז כבוד הבריות הופך להיות המטרה. זאת אומרת שבאמצעותם יזכה למצוא חן בעיני הבריות. הוא לומד תורה, במקום שזאת תהיה המטרה, שהוא עכשיו ילמד תורה לשם שמיים, לעשות נחת רוח להשם, כל הלימוד תורה שלו הופך להיות כלי, אמצעי, כדי לקבל כבוד מהבריות. וכל זמן שאדם לא זכה לבחינת תורה לשמה, אזי הוא עובד לשם הבריות. אז אומר פה, ודבר מזעזע, זאת אומרת, זה נקודה שצריך לשים אליה לב, שכל זמן שאדם לא זכה לבחינת תורה לשמה, אזי הוא עובד לשם הבריות. והגם שאין לאדם אפשרות אחרת, אלא לעבוד בשביל הבריות, אבל על כל פנים הוא צריך להתבייש עם עבדות כזו. ואזי על ידי הכסף הזה, יזכה לכסף לקדושה. דהיינו להשתוקק לקדושה. זאת אומרת, הרבה שדבר כזה, דבר שצריך לשים אליו לב, אומרת, זה גם בעל הסולם, בפרי חכם, שיש את האבן השואבת, יש לאדם הרבה תאוות, לאדם שרוצה לקנות ולהשיג את החוכמה האמיתית, רוצה באמת להגיע להשגה העליונה, לדעת את השם, ולהגיע לדבקות בהשם, אז הוא צריך להתגבר על כל התאוות שלו, ועל כל אותם הרצונות ארציים, גופניים, גשמיים, כדי שיוכל באמת להתקרב להשם, שזה לא יסיט אותו, לא יגרום לו להפחיות הצורה מהשם יתברך. אבל אומר שם יש את האבן השואבת, שהיא אולי התאווה, או נקרא לזה הרצון הכי חזק שיש לאדם, זה הרצון לכבוד. זה אותו אבן שואבת שהוא רוצה לקבל כבוד מבני אדם, ולמצוא חן בעיני אדם. וחזק כבר הדריך אותנו, שרק מי שבורח מהכבוד, כן, אז הכבוד עודף אחריו. אבל זה לא כמו אותו סיפור, שמישהו פעם בא לחפץ חיים, סיפור מפורסם, שהוא בא לרב, אמר לו, כבוד הרב, מה זה, אני הקשבתי לדברי חכם, לאותה הדרכה, שכתוב שכל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. ואני כבר בורח כבר הרבה הרבה שנים מהכבוד. ואני לא רואה שהכבוד רודף אחריו, לא רואה שכל כך מכבדים אותי. אז אומר לו החפץ חיים, כשאתה בורח מהכבוד, אל תסתכל אחורה לראות אם הוא רודף אחריך, תברח לגמרי. וראינו גם ברמק, תומר דבורה, מביא שם דברים, ממש הדרכות מאוד מאוד חשובות, שאדם, אחד מהדברים החשובים, אומר כנגד הקטר, שאדם צריך שתהיה לו ענווה ושפלות, ולברוח מהכבוד, ממש מדריך שאדם, אדם במיוחד, אומר, גם זה אומר את זה גם בעל הסולם והרבה, שבמיוחד עם חברים, כן יבזה את עצמו וישפיל את עצמו, ויתגבר דווקא על האישות, ולא, אומר שם גם בעל הסולם באחת האגרות, אומר לו שאל תחפש איזה סיגופים חיצוניים של צומות ודברים כאלה, אלא סיגופים של האישות, שכן תרגיל את עצמך גם אפילו להשפיל את עצמך בעיני החברים, להרגיש שאתה פחות מהם, לא כלפי אנשים בחוץ, אבל בין החברים ועם הרב, אדם צריך לאהוב את הביקורת, להרגיש, להגיע למצב שהוא מרגיש שהוא פחות מכולם והוא לא יותר מכולם, והוא צריך לברוח מהכבוד. כמובן שהכבוד שומר עלינו, אבל צריך, זאת העבודה, זה אחת העבודות החשובות. יש כמה גרסאות, לא? יש כמה גרסאות למשל עם הכבוד. הגרסה יותר מצחיקה זה שכל שנייה שזה שבורך מהכבוד, כל שנייה מסתכל עם הכבוד רודף אחריו, ואז הכבוד האוטו שהוא מסתכל עליו, אז הוא עוד פעם בורך ממנו. אז צריך לברוח כמו שצריך. אז אומר, וצרת הכסף בידיך, אז עוד פעם, אז בואו נסכים. אז אומר, פירוש אחד, אמרנו שכסף זה עניין של כיסופין. כאדם אמרנו מה השאלה בעצם, מה עושים כשמרגישים את אותו עול, את אותו קושי בדרך, את אותו מסע גדול, שקשה לנו להגיע למטרה, קשה להגיע לאהבת השם, קשה להגיע לירושלים. מה עושים? יש לנו הרבה הרבה, הרבה הרבה עומס, הרבה כבדות. אומר לך, תיקח וצרת הכסף בידיך, תיקח את כל הכבדות הזאת ותצרור אותה, ותיקח בידיך את אותם כיסופין, את אותה השתוקקות, את אותו חשק, תלמד את עצמך ליהנות ולרצות ולהחשיב את הקדושה, להחשיב את התורה ומצוות. איך תעשה את זה? אז אמרנו, לפרגן, לשלם,
שמגיע הוא לוותר עליו, לא כרגע ניכנס, דיברנו על זה בהרחבה בפעמים קודמות, אז זה דבר אחד, זה מצד החיוב. מצד השלילה, מה שאתה צריך לעשות, להתגבר ולדעת, ואתה צריך ללמד את עצמך להתבייש ולהצטער מאותו כבוד חיצוני, מאותו זה שאנחנו פועלים תורה ומצוות, כדי למצוא חן בעיני הבריות. אם אנחנו ללמד את עצמנו להתבייש, איך יכול להיות שאני עובד אצל הקדוש ברוך הוא? אני צריך לעשות את רצון השם. אני לומד תורה. אני הגעתי עכשיו לאיזה ברית יצחק, או לאיזה מפגש חברים, ועכשיו או לשיעור, ואני עכשיו פותח ספר. למה? כי לא נעים לי שיגידו לי עכשיו מה קורה, למה אתה פותח ספר, יעשו לי פרצופים, או יגידו לי ביקורת או משהו כזה. אני פותח ספר. אני צריך לשאול את עצמי, רגע, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עכשיו מסתכל עליי, ומה שרצוי בעיני משהו שנלמד תורה, ואני לומד תורה, או משפיע למען הכלל, רק בגלל שאני עכשיו מתבייש מהסביבה, בגלל זה אני צריך ללמוד תורה, בגלל שלא נוח לי, כדי שלא יגידו לי איזה מילה, או בגלל כבוד, או שאני עכשיו עושה משהו כדי שיגידו לי פיישין, יגידו לי פשש, כל הכבוד לך, בגלל זה אני צריך, אני לא עובד אצל אנשים, אני צריך להגיע לאהוב אותם, להשפיע לטובת הכלל, אבל לא לעבוד, כי זאת תהיה הסיבה, צריך לפעול את הדברים, כי זאת האמת, כי זה מה שרצוי בעיני השם. ואני צריך להתבייש שכסף זה מלשון בושה, חשיף, להתבייש באותה עבדות חיצונית כדי להגיע לאותה עבדות פנימית, עבדות אמיתית. ממשיך הרבש ואומר, וצרת הכסף בידיך. היינו, אף על פי שעניין ההשתוקקות, בעניין של כוונת הלב, אינו בידי אדם. אומר לך, אומרת התורה, וצרת הכסף בידיך. למרות שאתה יודע וחושב, שעניין השתוקקות אינו בידי אדם, ואם אין לו חשק לדבר, אינו יכול לעשות שום דבר. אבל על כל פנים, וזה נכון, אומר, התוצאה מגיעה מלמעלה. אותה הרגשת הלב זה משהו שמגיע מלמעלה. זה כמו אור. אבל על כל פנים הוא צריך לגלות את הרצון לכיסופים. זאת אומרת, אדם הוא אחראי לפרטים, ליצור לזה סביבה, לדאוג לפרטים מצד עצמו, כדי שבסופו של דבר לעשות מקום, כדי שתוכל להגיע אותה כוונת הלב, אותה השתוקקות. הוא צריך לגלות את הרצון לכיסופים. הפרטים באים לגלות את הכלל. הכלל מגיע מלמעלה. היינו הרצון להשתוקק, ואולי וצרת מלשון ורצית. אתה צריך, וצרת הכסף, ורצית את הכסף. כסף זה מלשון כיסופים, אתה צריך לרצות שיהיה לך כיסופים. גם אין לך השתוקקות. איך? זה אותו עניין. וצרת, גם הרב אומר, זה מלשון צורה. צריך לתת לזה צורה ולכוון לכך, ואז במילה התוצאה תגיע שיהיה לך גם את אותם כיסופים. שהוא צריך לגלות ביקוש על זה. אתה צריך לרצות. אתה צריך לבקש שיהיה לך השתוקקות אמיתית. היינו שצריך לגלות את הרצון והחשק להשתוקק להשם. היינו להשתוקק להרבות כבוד שמיים, להשפיע נחת רוח ליוצרו, ולמצוא חן בעיניו יתברך. ולא לרצות למצוא חן בעיני הבריות. זאת אומרת, יש באדם כוחות נפש, ועל ידי הדמיון, ועל ידי כוחות הנפש שלו, על ידי הכוונה, שהוא רוצה לכוון, והוא רוצה להגיע לאותה השתוקקות, הוא יכול לעשות צורה כזאת, ולאט לאט ללמד את עצמו, ולהגיע לאותה נקודה, ובעזרת השם, רחמי שמיים, הוא יזכה לקבל את אותה השתוקקות אמיתית, לפעול בדרך תורה. ואז הוא אומר פה, ויש בחינת זהב, ויש בחינת כסף. כסף נקרא שיש לו כיסופין בכללות. הרב הסביר שזה מדרגת נשמה, שזה עניין של פרטים. זה הרבה כיסופין, הרבה השתוקקויות, הרבה רצונות. וזהב נקרא שהוא רוצה רק דבר אחד, זה כבר מדרגת חוכמה. לכל הכיסופין וההשתוקקות שיש לו לכמה דברים, בטלים ברצון הזה שיש לו. והוא אומר שרק זהב, כן, זה אני רוצה. יש לו רק רצון אחד, מרכזי. זה נקרא זהב. כסף זה עניין של הרבה פרטים, הרבה רצונות. היינו שהוא לא רוצה שום דבר, רק להקמה שכינתה מאפרה, ורק זה הוא רוצה. זה נקרא זהב. זאת אומרת, כסף זה עדיין מדרגת נשמה, ויש מדרגה שהוא מגיע כבר לזהב, שיש לו רק רצון אחד. הוא רוצה רק לעשות רצון השם, רק להגיע לאהבת השם. יש לו רק רצון אחד שכולל את כל שאר הרצונות. יש גם זהב שהוא בבחינת עגל הזהב, שיש לו, שהוא רוצה דווקא זהב לעצמו. אבל יש זהב שאיתו עושים את בית המקדש, את המשכן. היוצא מזה שאף על פי שהאדם רואה שאין לו החשק והרצון כמו שצריכים, כן? הוא אומר, אני רואה שאין לי חשק, אין לי רצון, אין לי כוח,
אין לי כוח להתגבר על הכעס, לא להיות עצלן ולעשות את המשימות למען הכלל. מכל מקום הוא צריך על כל פנים לראות ולהשתדל במעשים ובמחשבות שישיג את החשק. הוא צריך לראות מה הוא עושה, מה הוא מתייגע מצד עצמו, איך הוא פועל כדי להשיג את החשק. לחשוב על זה, להתבונן בזה, להתפלל על זה, ללמוד על זה, לדבר עם חברים, לדמיין את עצמו כבר במצב הזה. וזה נקרא וצרת כסף בידיך. זאת אומרת, צריך לעשות את זה צורה. לעשות את זה צורה נכונה, כדי שיוכל להגיע להשיג את אותם כיסופים. ואל לחשוב האדם שזהו דבר קטן אם זה ביד האדם, אלא בבקר ובצון וביין ובשחר ובכל אשר תשלחה נפשך. זאת אומרת, אומרת התורה שאתה מגיע לירושלים עם הכסף, אתה יכול לאכול מה שאתה רוצה, בקר, צון, יין, שחר, שזה יין כאילו יותר עתיק, משובח, בכל אשר תשלחה נפשך. זאת אומרת, אדם, ברגע שהוא עושה צורה ומגיע לאותה השתוקקות, הוא גם זוכה לדברים גדולים מאוד, אפילו אם הוא פועל דבר קטן. אל תחשוב שזה דבר קטן, זה דבר גדול, אפילו בזכות דבר קטן, התחלה קטנה, אתה יכול לזכות לאורות הכי נעלים. רק תיצור את הכיסופים. כמובן, אל תעשה את זה כדי לזכות באותם אורות, אבל תדע לך שזאת התוצאה. אם אתה זוכה להתבייש מאותה עבדות חיצונית, מאותה מציאת חן בעיני הבריות, אתה זוכר להיפטר, אתה מתבייש שאתה... מה? בדיוק ממה יאמרו? בדיוק, מהאליל, מה יאמרו? זה אצל הגויים, לא אצל היהודים. ואז אתה זוכה, ואתה מתייגע ופועל כדי לזכות לאותם כיסופים, אתה רוצה וחושב על זה ומתבונן ועושה כל מה שאתה יכול כדי להגיע לאותם כיסופים, כי אתה מבין שהכיסופים זה מה שצריך כדי להגיע לירושלים. אז אם אנחנו זוכים לשני הדברים האלה, גם לכיסופים, לרצות את הכיסופים, לעשות לזה צורה, לתת לזה מקום, לעשות לזה סביבה ואווירה נכונה כדי להגיע לאותם כיסופים ולהתבייש כשאנחנו חס ושלום רדופים אחרי תאוות או כבוד הבריות, אז זוכים לאותה נקודה שעליה דיברה פה התורה, שאנחנו לא נרגיש יותר שהדרך היא מסע ועול עלינו, אלא שאנחנו נהנים מהאמת, שאוהבים את היגיעה, אוהבים לתת מעצמנו, ואוהבים לעשות את רצון השם. אז יש פה מאמר מאוד מאוד יפה שמדריך אותנו ככה ממש בצורה כללית איך צריך לפעול, וזה מדהים שככה איזה דברים כתובים לנו בתורה, שאנשים לפעמים מסתכלים על התורה ולא, בכלל לא חושבים על הרובד הזה. לא חושבים בכלל שהתורה מדברת איתנו על הדרכה בעבודת השם, על דברים כל כך פנימיים. עם המצוות מעשר שני. יש פירות, יש נגן, תירוש, יצר, שמן. וצריך עכשיו לעלות לירושלים, לפדות את זה. לפדות את זה בכסף, לעלות את זה לירושלים. אבל יש פה דברים הרבה יותר עמוקים שהתורה רוצה ללמד אותנו. ולכן אנחנו צריכים לראות פה דברים, שהתורה שלנו היא באמת תורה עצומה וגדולה, וכל מילה בתורה, כל אות, יש פה סודי סודות. ברוך השם זכינו שבעל הסולם והרבה שלמדו את הדברים האלה, כדי שנוכל, שיהיה לנו לא אלמן ישראל. יש לנו הדרכה, ברוך השם רק עכשיו הדבר תלוי בנו, שנוכל, שנפעל בעוצמה, בכוח גדול, בדרך של קדושה. אז עד כאן, מישהו רוצה...